פעם בהזדמנות, קצת סיפרתי, אבל לא עכשיו, אני עוד צריך לחזור לנתניה קצת על רב אברום, ראש הישיבה, זכר צדיק לברכה. אבל השיחה האחרונה שהייתה לי איתו, עם רב אברום, זה היה דווקא על הנושא של כתיבת ספרים. זה באמת, זה היה בבית. הוא דיבר הרבה שלכתוב ספרים, זה עניין של קידוש השם בעולם עוד ועוד. אבל בהזדמנות אני אספר. אני רוצה ללמוד איתכם היום, זה גם קשור לפרשת שבוע, אבל כמה, איזה פרק בתנ"ך, מאוד מאוד, אני חושב, לבני תורה, במציאות היומיומית, אנחנו לא יכולים להיות ניזונים במה שקורה בתקופה שלנו, להיות ניזונים מתקשורת, אלא לראות את הדברים מעולמה של בית מדרש, עולמה של תורה, משם לראות את הדברים. ותרשו לי קצת לראות את הדברים דרך תנ"ך, אני רוצה, אני חושב שזה דבר מאוד מאוד מעניין. אנחנו יודעים שבין, זה ייגע גם בפרשיות שלנו, של תולדות, של חיי שרה ואת כל הדברים, אבל אני אתחיל את זה דווקא מהתנ"ך. אנחנו יודעים שבין דוד, בין שאול, יש מתח עצום. עד כדי כך, שאול כל הזמן מנסה להתנקש בו ממש, דוד אין לו יום אחד של מנוחה. אבל אני רוצה רגע לעלות, אולי להתחיל מהסוף. דוד מעלה את ארון השם. ארון השם נמצא בשדה פלישתים, דוד מעלה אותו, מפזז, מחרקר לפני השם, זה המקור שלנו להכנסת ספר תורה שאנחנו עושים ברוב עם, המקור לזה. דוד, שהוא מפזז, מחרקר לפני השם. ואז התנ"ך מספר, אני מדבר בשמואל ב' פרק ו', התנ"ך מספר שמיכל בת שאול, היא אשתו, היא רואה אותו, ואז מיכל בת שאול נשקפה בעד החלון, אפילו אם לא קוראים את הכל, עצם מהעובדה שכתוב שם המילה נשקפה, זה כבר ביטוי של, ביטוי שלילי, כמו שחזל רש"י אומר כבר, מביא את זה. אין השקפה שבמקרא, אלא שון רעה, כל השקפה. אבל היא לא, אבל היא אומרת לו אחרי זה, איכשהו בא הביתה, ותראה את המלך דוד מפזז, ותבז לו בליבה. היא בזה לו, וברגע שהוא מגיע הביתה, אחרי שהוא עשה את כל הקידוש שם, ואז היא אומרת לו, ותצא מיכל בת שאול לקראת, דרך אגב, אחרי זה תסתכלו בפנים בתנ"ך, זה פשוט מעניין מאוד. איך שהיא כל הזמן כתוב מיכל בת שאול, מיכל בת שאול, כאילו לא יודעים שהיא מיכל בת שאול, ותכף נדבר על הדבר. ותאמר, מה נכבד היום מלך ישראל אשר נגלה היום לעיני המות עבדיו כיגלות נגלות אחד הריקים? היית צריך לראות אותך איך אתה נראה. כיגלות נגלות אחד הריקים. איך חזל אומרים במדרש? אני בת של מלך. היית צריך לראות אצל אבא שלי, אצל שאול, מעולם לא ראו לו אפילו את הזרוע. ואתה איך פיזזת, איך קרקרת, איך אתה עם הדבר, ככה מתנהג מלך, מלך ביופיות, איך זה נהן, איך כתוב בפסוק, מלך צריך להתנהג בצורה מלכותית, ואתה ראית איך אתה נראה, מה דוד היה צריך לענות לה בדבר, אני עכשיו לא רוצה, אבל דוד הוא באמת איש חינוך עצום, לא משנה שבכמה ילדים אישיים שלו לא יצאו הכי טוב, זה גם ההפטרה של השבת, לא ניכנס בעניין הזה, אתם יודעים שרבי סואל סלנט מחולל תנועת המוסר, יצא לו ילד אחד, איך נגדיר, הוא לא היה הקוסטי שלו. אז שאלו אותו, אז החינוך נכשעה, שיטה, תנועת המוסר, הוא אומר, לא, שיטה לא נראה לי, יצא בן כזה. אז כרגע לא ניכנס באמת גם הדבר, אבל דוד היה איש חינוך, ואני יכול להראות הרבה הרבה דרכים, לא חשוב כרגע. אתה צריך להסביר לה, והתשובה שהוא אומר לה, ויאמר דוד אל מיכל, פעם היחידה לא בת שאול עוד מדבר, אשר בחר בי מאביך ומכל ביתו לצוות אותי נגיד על המשים. מה את אמרת? אבא שלך, אבא שלך, אני יותר גדול מאבא שלך. אני השם בחר בי ולא... תשובה נפלאה. עכשיו היא מבינה, מה אתה? זה תשובה של שני ילדים בגן, רבים, אבא של מי יותר גדול. אשר בחר בי מאביך ומכל ביתו לצוות אותי על המשים. ואחר כך אתם מסתכלים בתנ"ך, אז יש את הוויכוח הזה, ולמיכל בת שאול לא היה לה ילד עד יום מותה. אתה, למה מגיע לה כזה עונש גדול? יש מחלוקת בגמרא בסנהדרין, לא נכנס, אבל אין לה שום המשכיות. על מה? נגיד גם אם היא טעתה, וגם אם היא חשבה לא נכון, אבל בסדר, היא ככה ראתה בבית של אבא שלה. אז זה על מה המידתיות?
מה המידה כנגד מידה שלא יהיה לה און, ילד עד, עד יום אותה? אנחנו יודעים עוד, אני רק שנייה רוצה להיכנס להתחלה עוד לפני שאני נכנס. אתם יודעים שאיך נוצר הקשר שבין דוד לבין מיכל, בעקבות מה? כאשר גוליית, איש הביניים, עומד 40 יום, ואף אחד לא מוכן להילחם נגדו, כי הוא בא מציע הצעה של, עוד מעט נגיע למלחמה הזאת, והוא בא ומציע הצעה כביכול של מניעת שפיכות דמים, ואף אחד לא מוכן להילחם, וגוליית, סליחה, שאול רוצה לעורר מוטיבציה, ואז הוא אומר, תשמעו, מי שינצח את גוליית, אני אתן לו כמה דברים. אחד, אני אשיר אותו, השני, הוא פטור ממיסים, ואולי הדבר השלישי והגדול ביותר, אני אתן לו את הבת שלי לאישה. כך אומר שאול. ואז אתם זוכרים את הסוף, דוד מנצח, האישה הראשונה שצריכה להתחתן איתו זאת מרב, אבל היא משום מה, ואני לא נכנס עכשיו לכל הסוגיה בסנדרין, היא משום מה מתחתנת עם אדריאל המחולתי, והאישה השנייה היא רוצה. הפעם היחידה שגם כתוב בתנך, ותאהב מיכל, על אישה כתוב, את דוד. ויגידו לשאול, ויאמר, בסדר גמור, אין בעיה. הוא רוצה להתחתן איתה, 100%. שיביא 100 אורלות פלישתים. 100 אורלות פלישתים. ואתה שואל את עצמך, דוד, שאול, זה מה שאתה צריך? ככה אתה רוצה להתחתן את החתונה המלכותית הזאת, שבטח אני מתאר לעצמי, יש שם שטיח מקיר לקיר, ושטיח אדום, וכל הצלמים, וכל הזה, חתונה, ובמקום להוציא היום חתנים עם כאלה, כל אחד מביא, רואה חופה, כל אחד עם... השבוע שעבר ערכתי חופה, הגיע ג'יפ עד לחופה עם הטבעת. משהו מיוחד. באמת, כל אחד עם ההמצאות שלו, הג'יפ הביא את הטבעת. אז הג'יפ שלא יביא את הטבעת, שיביא סקית עם 100 אורלות פלישתים. זה מה ששאול רוצה? באמת, איפה אדם? ודוד, דרך אגב, אתם זוכרים בוודאי בתנך, מה הוא הביא? לא 100 אורלות פלישתים, כמה הוא הביא? 200. שיעור חזון איש. אני לא מבין, אם אתה רוצה... מה זה דבר? אתה רוצה, תן, אתה לא רוצה, אל תיתן, מבקש לך 100, אז מה אתה מעדר במצווס? מה זה הדבר הזה? לא מובן בכלל. ואנחנו, סליחה, מתנגדים לכל, אז אלה שמדברים על תנך בגובה עיניים, לא יודע מה זה, איזה עיניים, טרוטות, אז הם מדברים ששאול היה איש צמד דם והוא רצה לראות דם. מדברים על אדם שהתנך הקדוש קורא לו משיח השם. אז מה, גם בזה יש כנראה איזשהו דבר. מוריי ורבותיי, אני רוצה לומר, ותכף אני אגיע, ואני, סליחה שאני קצת אעשה את זה בקיצור, אני רוצה לחזור לנתניה. אני אגיד לכם, אי אפשר להבין את המתח, לעניות דעתי, בין שאול ובין דוד, שהוא מאוד נוגע אלינו, מבלי להבין את הרקע של הדבר. והרקע כמובן זה לא רק עניין אישי, הרקע בין המלחמה שבין שאול ובין דוד היא תלויה בדבר אחד, ותכף אני אראה את זה, באומה שעומדת מאחורה, האומה הפלישתית. אנחנו נתקלים בשבת, בפרשיות, ותכף אנחנו נדבר על הדבר הזה. אני רוצה לומר רגע מילה אחת. לכאורה האומה הפלישתית לא קשורה בכלל למה שנקרא היום פלסטינאים, לכאורה בכלל, זה משם, וזה מחם, מה זה קשור בכלל, וכל קשר זה... נכון, אדריאנוס קרא להם פלסטינאים על שם הפלישתים, אבל אדריאנוס, מה אנחנו חייבים לאדריאנוס? ואף על פי כן, אני חייב לומר לכם, שפתאום אצלי קצת המחשבות התחילו להתערר. למה? כי ראיתי בתנך בכמה מקומות שהתנך אומר, אתם יודעים, בהפטרה של יום העצמאות, ישעיהו, וזה לא המקום היחיד, שהמלך המשיח, אם הוא יצטרך להתמודד, מלך המשיח, מה כתוב? ישעיהו י' א', שמה, יצא חוטר מגזע ישעיהו ונחל עבור השם, על מי הנביא מדבר שהוא יצטרך להתמודד? מי האומה הראשונה? אני אזכיר לכם. ואפו בכתף פלישתים ימה, יחדיו יבוזו את בני קדם. אז המלך המשיח יצטרך להילחם, אומר רשי, עם הפלישתים. מי הם הפלישתים? צפניה, כמעט אותם דברים, מדבר עוד פעם, על שמלך המשיח יצטרך... איפה הפלישתים? מי הם? על מה? מי? אז אני אגיד לכם מה אני ראיתי לאחרונה. לא, כולנו יודעים את הגמרא שסנחריב הלך ובלבל את האומות. אבל איפה הוא בלבל?
פתאום נזכרתי שבפרקי דרבלזר כתוב איזה אומה הוא הכניס לאיזה אומה. איך הוא בלבל אותם? בפרקי דרבלזר. תנאים. אז שם כתוב בפרקי דרבלזר שאת הפלישתים הוא הכניס בתוך הישמעאלים. הישמעאלים האלה מורכבים גם מפלישתים. כך כתוב בפרקי דרבלזר. מי הכניס אותם? סנחריב, שהוא בלבל את האומות. שם כתוב איפה? מתחיל להתחיל לעשות. אז בואו נראה. הגאון מווילנה מגדיר מי הם הפלישתים. מה פירוש? הגאון זה פירוש שהושמד בצנזורה. אתם יכולים לראות אותו במקראות גדולות החדשים. פירוש הגרא. הושמד בצנזורה, אבל הוא נמצא בפרק ג' בחבקוק. וכדאי לדעת את הגאון. הגאון, ואני אומר אותו בקיצור. הגאון מווילנה אומר שיש לעם ישראל שלושה סוגי אויבים. תמיד זה סריה. מואב, אדום, פלשת. אז נבעלו אלופי אדום, שירת הים. אז נבעלו אלופי אדום. אלי מואב יחזו מורד. חיל אחז יושבי פלשת. אומר הגרא, הגאון, אני אגיד במילה, אני עכשיו, מואב זה סוג אויב שבא להילחם עם עם ישראל בחלק הרוחני שלו, תרבותי שלו, בקומה השנייה של עם ישראל. כן, כמו מי, אתם זוכרים, כאשר בילם לא הצליח לקלל את עם ישראל, אז הוא משיא עצה, הנה היו, רש"י, הגמרא, זה היה עצת בילם, תזנה, והעצה הזאת מצליחה, 24 אלף נופלים. כל מלחמה, אומר הגרא, שמלחמה רוחנית, זה סוד המואב. אדום, זה מלחמה פיזית, על חרבך תחיה, רוצה להרוג, להשמיד. דרך אגב, כתוב בגמרא במסרת מגילה, גרממיה, אתם זוכרים את הגמרא? זו אדום. ואם מישהו חושב שהאוזן שלו לא שמע טוב, אומר שם היבץ בצד, גרממיה זו אשכנז, אני מצטט. אשכנז, כידוע, זה היה גרמניה. נכון, אשכנז קצת הייתה יותר, אבל הלב, ליבה של זה, זה מה הם רצו? להרוג, להשמיד. לא דברים גדולים, זה לא משנה. מבחינה, גם אם הסבתא שלך כבר הייתה, התנצרה והכל, באש שרוף ישרפו אותך. והיו הרבה יהודים שכבר לא היו יהודים, אבל זה לא משנה, הם חשבו שהם הזכירו להם שהם יהודים. אומר הגרא, ומה הפלישתים? ואני אמרתי את זה בקיצור, כי אני רוצה להתמקד. אומר הגרא, הפלישתים, מה הם? איזה סוג אויב? הם המיצרים מאוד לישראל, אני מצטט, ולא הניחו שום ממשלה. הם לא רוצים שאתה תשלוט פה בארץ ישראל. תחזור לפולין, לרוסיה, לניו יורק, לוורשה, למרוקו, לתימן, אבל פה שלא תשלוט. זה מה שאומר הגרא. רגע, הוא מביא גם ראיה, אבל דרך אגב, עובדתית בתנ"ך, זה תמיד נכון. הראשונים שתמיד ניסו להניע שלא תהיה לך מלכות כאן בארץ ישראל, איך שקם מלך, תמיד מי בא? הפלישתים באים. למשל, שאול, איכשהו מלך, הוא צריך להילחם מיד עם הפלישתים. הפלישתים באים עליו. דוד, דוד זה דרך אגב יותר מעניין, כי אתם זוכרים, דוד מלך על ישראל, בהתחלה הוא מלך, הוא שואל את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך אומר לו, הוא הולך לחברון, הוא מולך 7.5 שנים בחברון, אבל כשהוא מולך 7.5 שנים בחברון, הפלישתים לא באים. ואיך שהוא עולה לירושלים, הפלישתים באים. אז מעניין גם רש"י וגם הרד"ק, אחד פה, אחד בשמואל, אחד בדברי הימים, שואלים למה הוא לא הגיע קודם, הם לא הגיעו קודם, הרי הוא כבר היה מלך בחברון, אז הם אומרים, שניהם אותו דבר, שחברון, הפלישתים הבינו, זה לא מלכות, איזה... משהו פרובינציה קטנה, רגבעות קוראים לזה, זה לא, לא רציני, זה לא מלכות. כשהוא הגיע לירושלים, מקדש מלך, עיר מלוכה, שם הם באים להילחם. עד מלך המשיח, כמו שהזכרנו, שברגע שיבוא מלך המשיח, אז הפלישתים יבואו להילחם. אומר הגרא, תרשו לי לצטט את דבריו של הגרא, אני רוצה לצטט אותם. הם השלושה, הם בני מיצרים של ארץ ישראל. מואב במזרח, אדום מדרום, פלישתים ממערב. מואב, ראש לכל התומד, הזכרנו. אדום הוא ראש לכל הנזקים, ופלישתים הם המיצרים לישראל בעבודה קשה, ולא הניחו שום ממשלה, כמו שכתוב, וחרש לא יימצא. אומר הגרא, ראיה נפלא, שהפלישתים שולטים, כתוב בתנ"ך, בספר שמואל, חרש לא יימצא. לא מפריע להם אף מקצוע שיהיה פה. שיהיה נגר, שרברב, חשמלאי, אינסטלטור, הכל בסדר. רק הם לא רוצים שיהיה חרש. כי חרש מה עושה?
מה חרש עושה? כלי נשק, ואת זה הם לא רוצים שיהיה. כי אם אתה יש לך נשק, אתה יש לך מלכות. אצלנו לפעמים לא מבינים את זה, נותנים להם נשקים. אבל הם מבינים שאם יש להם אז, מלכות, אז לכן כתוב, התנך מציין שחרש לא יימצא. למה חרש לא יימצא? כי כשהם שולטים, אז... יפה מאוד. ממשיך הגרא ואומר, והם אבות הליצים. זה גמרא. רש"י דרך אגב במזמור באלף בתהילים, שיש אשר לא יום, ובמושב לצים לא ישב, אומר רש"י, מה זה מושב לצים? מזמור א' בתהילים, מושב לצים, מושב אנשי פלשת. כי אנשי פלשת היו ליצים. מה פירוש אנשי פלשת היו ליצים? זה גמרא בעבודה זרה. מה פירוש שאנשי פלשת היו ליצים? אנחנו, אני רוצה להסביר, אנחנו הרבה פעמים משתמשים במילה לץ, קוראים לזה היום סטנדאפיסט. אומר בדיחה, לא, זה טוב, זה לפעמים טוב. הרבה פעמים, איך הגמרא אומרת, רב היה פותח במילה דבדיחותה. להגיד איזה, לפעמים זה מוריד קצת מתח, אז קצת לפעמים להוריד, לא מדי, אבל צריך להוריד את המחיצות בין הזה. שמים אחד, זה לא טוב. אתם בעזרת השם תהיו מגידי שיעור, ראשי ישיבות גדולים, אז לא תמיד צריך לעמוד מאחורי סטנדר ומאחורי זה, זה יוצר חייץ בין התלמידים, צריך פחות את הדבר. אבל לא עכשיו, זה את כל המתודיקה והדידקטיקה בעזרת השם, אז זה לא צריך לעמוד ככה, ועוד בימה גבוהה, זה לא טוב. אבל נעזוב עכשיו את הכל. אז מי לדבדיחות? מה זה לץ? לץ, בטרמינולוגיה של חזל, זה לא מה שאנחנו קוראים לץ, ליצן. לץ, אני חושב שהמילה הכי, הכי, הכי מתאימה למילה לץ היום, של חזל, מאיפה חזל לקחו? מאיפה הגמרא תפרה להם כזה תיק, שהם ליצים? משמשון. מה היה? הם, סליחה, נקרו לו את העיניים והתחילו לפרפר אותו כמו... מה קרה? זה נקרא שמחה לעד. מה יצא לך מזה? אתה שמח מהמפלה שלו. לץ זה, ליצנות אחת, זה השמחה מהמפלה של השני. אין לך כלום דבר, זה שום דבר לא שלך. אין לך שום, אתם זוכרים במלחמת, אתם לא זוכרים. בשנת 91 היה פה מלחמת, תפשין, נון א', הייתה מלחמת המפרץ בארץ. העיראקים זרקו פה טילים. הם היו עולים לגגות, ושמה, וזה תמיד נפל בתוך רמת גן, תל אביב, והיו שמחים. זה נקרא לץ. למה? מה אתה שמח? ממה? מזה של השני נפל שם טיל? אתם מבינים? זה נקרא לץ. מה אתה שמח, שמשון? מה גרם התכוון? דרך אגב, הייתי אז במילואים. מישהו, אני עכשיו נזכר, מישהו כתב איזה סטיקר, אז ככה עושה את זה. אז הוא כתב, רצו לעשות איזו יחידה שם במלחמה, בסוף לא עשו, לא משנה, הייתי אז במילואים, אז מישהו לקח, כתב סטיקר, לא צריך לעלות על הגגות, רואים את הניסים מלמטה. באמת היה מערכת ניסים, זה יפה, אהבתי את זה. אבל מי שכתב בכתב יד, זה באמת, ראו אז ניסים, הרבה ניסים, הרבה הרבה ניסים ראו, ממש, הייתה התגוננות של אפס, סתם, עם סמרטוט ועם זה, ושמו מסכות, ולא היה בכלל מלחמת אבך. התברר שהמסכות בכלל לא היו תקינות, אבל כשהקדוש ברוך הוא שומר פתאים השם, לא היה. רק שתבינו שמכל מלחמת המפרץ, אני אומר את זה בסוגריים, רק אחד מהתקף לב, מהחרדה. אחרי זה הם זרקו פה 39 טילים. כל טיל, 800 קילו. בתאוצה של מעיראק עד לפה. אתם מבינים מה זה יכול להחריב? והם לא נפלו בים, נפלו בתוך שטח יישוב. הכל היה ניסים, ניסים. כשהקדוש ברוך הוא רוצה להראות את הניסים, אז טיל אחד נפל בערב הסעודית שלהם, ו-70 אמריקאים מתו. בטיל אחד, ופה 39. הקדוש ברוך הוא ממש שומר פתאים השם. אבל אני חוזר בחזרה לסיפור. בקיצור, מוריי ורבותיי, אומר, מה גרם מתכוון שהם אבות הליצים? הם לא רוצים לשבת בארץ ישראל. הם רוצים שאתה לא תשב בארץ ישראל. ישבתי לפני כמה שבועות, סמנכ"ל משרד הביטחון. באיזה אירוע. אז הוא אומר לי, תשמע, הנייר שאנחנו מביאים לביבי, נייר העבודה, זה שהם לא יקימו אף פעם פה מדינה פלסטינאית. הם לא רוצים. אבל מה הם רוצים? שלך פה לא תהיה מדינה. פרשת שבוע הבא, יצחק חופר בארות, פרשת תולדות. מה הם עושים? סותמים את הבארות. ורבותינו הראשונים שואלים,
מה הרעיון לסתום את הבארות. לסתום את הבארות אצל אברהם גוזלים. אני מבין. אני רוצה את המים, אני מבין בזה. אבל לסתום בארות, מה הרעיון בזה? אין בזה, איך הרמב"ן אומר, ואין בזה לא כבוד ולא תועלת. מה הרעיון? לסתום בארות זה לא לי ולא לך, קוראים לזה בשפת הסלנג, זה לשרוף את המועדון. מה יוצא? מה הרעיון של זה? והרמב"ן, אדוננו הרמב"ן כותב, ואין בפשוטי המקראות האלו בזה, ולכן הוא הולך על דרך הנסתר, כמו שהרמב"ן כתב בהקדמה שלו לתורה, שזה רמז לבתי מקדש. באמת אין בה. יש את פירוש, כתב הקבלה בעצם כתב את זה כבר רבינו בחיי. רבינו בחיי כתב, אבל זה פירוש, סליחה שאני אומר, זה לא פשט, זה על דרך, אני יודעתי על דרך אליגוריה, אבל אני אגיד לכם מה הוא אומר. רבינו בחיי אומר, למה הם סתמו? מה? באמת צריך להבין, מה ההיגיון? הם לא... אז רבינו בחיי אומר, יצחק היה לא רק גדול בעבודת השם, יצחק היה גם גדול באיך לשווק את השם. הוא היה קופירייטר גדול, היה פרסומאי עצום. רק מה, הוא לא בא לפרסם את עצמו, אלא את הקדוש ברוך הוא. אז יצחק אמר, איך אני אפרסם? אז הוא עשה, חשב כמו שהיום, אתה רוצה להנציח משהו. נו, אז איך היו יודעים, תסלחו לי, אני יודע מה... מי זה בן גוריון? יש נמל תעופה, אז כולם זוכרים את בן גוריון. רוצים לזכור, אני יודע, את יצחק רבין, אז אתה עושה כיכר, בית חולים, מדינה, כביש, הכל, אז מכניסים לך ככה בראש, שתדע אחרת, חלילה, תשכר, אתה בסדר. קיצו, יצחק, לא, זה, הוא רוצה לשווק את הקדוש ברוך הוא. אז על מה הוא ישים אותו שכולם ידעו? על הבארות, שמות. אז לבאר אחד הוא אומר, זה הדבר הכי מרכזי, שם עושים את המפגשים, קוראים לזה היום, לא היה בשפה שלי, דייטים, שמעת על כזה דבר? אז שם עושים, שם נפגשים, זה פרשת שבוע, שם הרואים נפגשים, שם, זה המקולת השכונתית, שם מדברים את כל הרכילות, הלשון הרע, את כל החדשות, את כל הזה. זה המקום הכי חשוב, נו, הכל. אז הוא מצלצל אליה, איפה נפגשים היום? תחליט אתה, נו. אז אתה צריך להחליט משהו, נו, תחליט. נו. אז באל עולם, בשעה 7, פתאום, אתה מבין? הבר אחד לשני, לחי רואי, וואה, פלישתים הבינו איזה תרגיל הוא עשה, שם השם נהיה שגור בפי כולם. נפגשים באל עולם, והשני נפגשים בלחי רואי וזה, אומר רבינו בחי, לא היה להם ברירה, רק סתמו את הבארות. פירוש נפה. יפה. אני אומר את זה כי רבותינו הראשונים, כתוב בגמר, פותחים בגדולים, אבל באמת, לעניות דעתי זה פשוט. למה הם סותמים את הבארות? מי ששולט על המים, שולט על ארץ ישראל. הם לא רוצים לשלוט, הם רוצים שאתה לא תשלוט. ויסתמו פלישתים, זה מה שאומר הגר"א. הם, דרך הביטוי שם, ויקנו אותו פלישתים, תראו פרשת תולדות. ומה זה ויקנו אותו? יש כתוב בגמרא, בסוף שבת, כתוב על הפסוק רקב עצמות קינה. אז הגמרא אומרת שמי שמקנה, עצמותיו נרכבים. אומר המהר"ל, תראו שם במהר"ל בחידושי אגדות, אומר המהר"ל, אני אגיד לך, מה שכתוב קינה תמיד בתנ"ך, זה, יש שני סוגי קינה. יש קינה, אני רואה אצל מישהו, אני יודע מה, איזה מכונית. אני גם רוצה. טוב, זה לא המעלה הכי גדולה, אבל לא על זה נאמר. יש, אומר המהר"ל, יש קינה, אני רואה את זה אצלו, ואני רוצה, אני לא רוצה את זה אצלי, אני רוצה שלא לא יהיה. זה עדר המעלה, אומר המהר"ל. זה מה שכתוב תמיד, ויקנו, בתנ"ך. ויקנו אותו פלישתים. הם לא רוצים את המים, הם רוצים שלך לא יהיה. הם רוצים שאתה לא תשלוט בארץ ישראל. הם רוצים שלא יהיה לך שלטון מלאכה. זה ה-DNA, אומר המאגרה של הפלישתים. זה מה שהם רוצים, צריך להבין. זה מה שהם רוצים, להתנגד למלכות. עד עכשיו סיימנו רק שלב ראשון. מעכשיו, כל מלך, אם הוא ירצה להיות מלך, שימו לב, המבחן שלו יהיה, המבחן, אם הוא ידע לנצח את הפלישתים. הפלישתים הם רצועת המרדות למלכות בישראל. אם אתה יודע לנצח את הפלישתים, ותכף נראה מה זה לנצח, אתה תהיה מלך. אם אתה לא יודע לנצח, אתה לא תהיה מלך. אני קודם כל רוצה להגיד לכם את הסוף. שאול לא יהיה מלך בארץ ישראל, מלכות שאול לא תהיה רק בגלל סיבה אחת, כי הוא לא יודע איך לנצח. אני תכף אסביר. דוד יודע והוא יהיה המלך. מה פירוש לנצח? מה פירוש לנצח? דרך אגב, אתם שימו לב, זה המבחן.
אתם זוכרים? ששמואל משך את שאול למלך. מה הוא אמר לו? אני מצטט. כה אמר השם, משכחה השם למלך על ישראל, מה תעשה? לך והקיטע את הפלישתים. בתוך כדי דיבור, משכחה, עכשיו נראה. ושאול ייכשל בזה פעמיים. ותכף נראה גם למה. מה פירוש לנצח את הפלישתים? ולמה שאול נכשל? לנצח את הפלישתים מי שינסה. ואני אומר את זה במפורש. בצורה קונבנציונלית, בצורה רגילה, לנצח לא יצליח. הפלישתים ואנחנו מייצגים שני דברים. אתם יודעים, כתוב, יש משנה במסכת נדרים. כל הגויים נקראים ערלים. כל הגויים. המשנה אומרת, אדם שנודר מערלים, אסור בגוי גם אם הוא מעול. גוי נקרא ערל. יהודי נקרא מעול. משנה, משנה בנדרים. גם אם הוא ערל, הוא נקרא מעול. אדם שנודר ממולים, זה המשנה בנדרים. אבל בתנך, המילה ערלים או ערל חוזרת כמה פעמים. תמיד רק על אומה אחת, על הפלישתים. או על גוליית הפלישתי. הפלישתי הערל הזה. למה? אורלה זה הכיסוי. אורלה זה הטבע. אורלה זה, הם מייצגים את, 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 את כל הכיסויות. אנחנו מייצגים את, את הברית. את הברית עם הקדוש ברוך הוא. וכל מלחמה עם הפלישתים, אני רוצה להסביר ולומר, היא מלחמה שהשורש שלה הוא שורש רוחני. מלחמה שלפני המלחמה עם הפלישתים, אתה לא תדע איך משתדרגים מבחינה אמונית, איך מתחזקים מבחינה אמונית, מלחמה כזאת לא תצליח אחרי זה בשדה הקרב. שאול הוא מלך צדיק, אבל שאול במלחמה כמו במלחמה. ותכף אני אראה ואני אעשה את זה בשני מקומות, אחד אני אעשה את זה בקצרה, במלחמה כמו במלחמה, ולכן שאול מפסיד את המלכות. פעמיים. כי שאול לא מבין שהמלחמה עם פלישתים צריכה להיות בשורש שלה. הוא נלחם בהם כמו במלחמה. אני אתן דוגמה. אתן שתי דוגמאות. הדוגמה הראשונה, אני פשוט אעשה אותה מהר בגלל הזמן. אם אני אשאל אתכם, למה שמואל פעמיים אמר לשאול, מה עשה שמותך מיות מלך על ישראל? פעמיים הוא אמר לו. אבל אני מדבר עכשיו בפעם הראשונה. למה הוא אמר לו מה עשה שם? לא על הגג, על הפעם הראשונה. למה הוא אמר לו מה עשה שמותך מיות? כי שמואל אומר לו, תחכה לי שבוע ימים עד שאני אבוא ונקריב את הקורבן. שאול לא חיכה לו. זה נכון. אבל למה שאול לא חיכה לו? כי פלישתים, אתם בוודאי זוכרים, שמואל א' פרק י' ג', שם זה כתוב, פלישתים נאספו, שנייה אחת, ופלישתים נאספו להילחם עם ישראל. כמה? 30,000 רכב, 6,000 פרשים, עם כחול אשר על שפת הים לרוב, ויעלו ויחנו במחמש, קדמת בית. ואיש ישראל ראו כי צר לו, כי ניגש העם, והתחבו העם במערות, בחווכים, בסנאים, בצרכים, בבורות, ועברים עברו את הים, ארץ גלעד. ואז כולם התפזרו, ראו כל כך הכל שחור מהפלישתים. ויאמר שאול, הוא רואה שכל העם הזה, הגישו העולה והשלמים, והיא כחל אותו, והנה שמואל בא, ויצא שאול לקראתו. ויאמר שמואל, מה עשית? ראיתי כי נפץ העם מעליי, ואתה לא באת. ויאמר שמואל אל שאול, נשכלת, לא שמרת את מצוות השם אלוקיך, הכין השם את ממלכתך, ואתה ממלכתך לא תקום. ביקש השם לא איש כלבבו, אבל לא שמרת את מצוות השם. מה פירוש? מה שאול היה עשה? אתם זוכרים כמה פרקים קודם בפרק זין? כולם, הפלישתים באים להילחם כנגד שמואל, עוד לפני שהוא המליך את שאול. מה הוא עושה? קורא להם ליום צום מסביב למזבח, להצרה, שופך שם המים, קוראים להם לצום, להצרה, לבכי, שפחי כמים לבך, הוא עושה איזה תפילה, איזה, ואחרי זה המלחמה, כמו הייתה כמו חמה. ואם אתה לא יודע איך להילחם עם הפלישתים, שמלחמה עם פלישתים זה לא מלחמה רק להיכנס בהם. זה לא מלחמה רק להפציץ אותם. זה מלחמה קודם כל, הם מייצגים דבר ואתה. ועכשיו אני רוצה להביא את הדוגמה השנייה. מלחמת דוד וגוליאת, ותסלחו לי שאני רוצה קצת להראות אותה בפנים חדשות. דוד מגיע אל שאול. קודם כל אני סתם... שמואל א', כזכור לכם, פרק י' ז', בואו רגע את מלחמת דוד וגוליאת. דוד מגיע. ויאמר דוד אל שאול,
סליחה, עוד פסוק קודם. שמואל א' פרק י"ז. לא תוכל ללכת אל הפלישתי הזה להילחם איתו, כי נער אתה, הוא איש מלחמה מנעוריו. ויאמר דוד אל שאול, רואה היה עבדך לאביו בצון, הוא בא ומספר לו, ובא הארי ואת עדו ונשא סמי העדר. ויצאתי אחריו והקיתי, והצלתי מפי ויקום עליי והחזקתי בזקנו והקיתי ועמיתיו. גם את הארי, גם את הדוב, עיקה עבדך, והיה פלישתי הראל הזה כאחד מהם, כי חרף מערכות אלוקים חיים. מי אמר את זה? מי אמר את זה? דוד. ויאמר דוד, השם אשר הצילני מיד הארי ומיד הדוב, הוא יצילני מיד הפלישתי הזה. אתם יודעים שבתנך, אם אני האחרון שמדבר, ואף אחד לא ענה לי, לא כתוב עוד פעם ויאמר דוד. אז דוד אומר, רואה היה עבדך. אז מה זה ויאמר דוד עוד פעם? שאול לא אמר לו כלום. התנך, פה בקורן הם עשו את זה בזה, עשה פה פרשה סגורה. פה הם עשו, הפרשה סגורה, הם עשו את זה ברווח כזה. מה פירוש הרווח? היה פה הרבה רווח. הייתה פה הפסקה, מה קרה? מוריי ורבותיי, אני פשוט, זה פשט, אני לא אומר פה שום חידוש, פשט. מה הוא מספר לו? תבינו. דוד רואה שאול 40 יום עומד ומחכה, אף אחד לא מוכן להילחם. למה? רואים את הגובה שלו. כמה הוא היה? 600. אתה יודע מה זה 600? לא לפי שיעור חזוני, זה 3 מטר. אני לא, פעם הייתי אוהב כדורסל, אפילו ב-NBA אין כאלה שחקנים. זאת אומרת, ורואים אותו, הוא לא 4 על 4, הוא 8 על 8. גובה כזה, עם כזה דבר, זה משהו, זה, עם קסקסים כאלה, אין כזה דבר, אף אחד לא רוצה להילחם. דוד רוצה להסביר לו, אדוני, אתה צריך לשנות את כל התפיסה, את כל הקונספציה שלך. ברור, 40 יום הוא עומד, אף אחד לא מוכן להילחם נגדו. אתה חייב לשנות את כל הקונספציה. והקונספציה שלך, שאתה מדבר איתו להילחם רק בצורה, כולם להילחם בצורה טבעית, לא, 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 לא. בוא, אנחנו חייבים להילחם בצורה אמונית. אבל איך הוא יכול להגיד לו, דוד, הוא המלך, מה, הוא בא לתת לך מוסר? מה, מי אתה שתיתן מוסר? אז הוא מספר לו ככה, רואה היה עבדך. הוא בא הארי והדוב ונשא סמי העדר. גם את הארי, גם את הדוב. מה הוא רוצה להגיד לו? גם את הארי, גם את הדוב, עיקה עבדך. והיה הפלישתי הזה כאחד מהם כחרף מערכות אלוקים חיים. מה הוא רוצה להגיד לו? אדוני, אתה מבין דבר אחד? כמובן הוא לא, זה הסיפור. אתה מבין דבר אחד? אי אפשר להקות לא ארי לבד ולא דוב לבד, ובטח לא את שניהם ביחד. אז אנחנו צריכים פה את המלחמה הזאת קצת לנהל בדיוק כמו שאני ניהלתי שם, בצורה אמונית. אבל את זה הוא לא יכול להגיד לו. את זה הוא מבין ששאול לבד יבין. הוא שותק. הוא שותק והוא שותק. הוא שותק והוא שותק. אני מתאר לעצמי ששאול בא לדוד ומלטף אותו, בובה לחמוד, מה אתה רוצה לספר לי פה עכשיו, שהיית פעם רואה וזה, מה אתה רוצה? הוא רואה שהוא לא מבין. ויאמר דוד, הייתה הפסקה גדולה. תמיד שיש הפסקה, ויאמר דוד, למרות שהוא לא ענה לו כלום. השם! אשר הצילני מיד ההרי, כבר מכניס לו את הנקודה, הוא יצילני מיד הפלישתי. דרך אגב, יש פה דבר מאוד מעניין. הגאון מבילנה אומר, כתוב, הוא בא הרי ועדו ונשא סמי העדר. אומר הגאון, שאקטיב, זה ונשא זה מהעדר. אנחנו קוראים ונשא זה. אני אומר לכם, דמיין, בתנך הזה לא מצאתי את זה. אבל אם הגאון אומר שהכתיב ונשא זה, כנראה היה לו גרסה כזאת. צריך לחפש, לא חיפשתי בגרסות. בתנכים שלנו, הסתכלתי בכמה תנכים, גם זה, לא כתוב ונשא זה. אבל הגרא אומר שהכתיב זה ונשא זה מהעדר. או מסביר הגאון, מה הרעיון? מה הרעיון? אם כתוב ונשא זה, אז למה ונשא? אז הגאון מביא למסביר כבר את זה. הוא אומר כך. אתם יודעים, הרבה פעמים, הקדוש ברוך הוא עושה לנו כל מיני ניסים. כל אחד ואחד. אחד היה צריך שידוך, מתפלל. בסוף הקדוש ברוך הוא הציל אותו. כמה זמן זה לוקח לו שהוא מודה לקדוש ברוך הוא? שום דבר, שוכח. אחד היה חולה. ישבתי עם שפה, פרופסור רואו, היום הוא מנהל מחלקה בשערי צדק. אונקולוגית, לא עלינו ולא עליכם, שאף אחד לא יגיע לשם. אני פעם שידחתי את הבן שלו, הוא למד בקרם ביבנה, אז שידחתי, אז אנחנו בקשר ככה. אז הוא מספר לי שיש הרבה פעמים, לא עלינו, באים חולים, וככה הוא סיפר לי עכשיו. אז, נו, יהודי דתי וככה זה, אז, גם אנוותן, אז הוא שליח טוב שהקדוש ברוך הוא אומר, הרבה פעמים אנחנו מצליחים ככה,
אז הוא אומר, בא יהודי, חולה, הוא אומר, כשאדם חולה במחלות הללו, איכשהו מתחזק פתאום, ופתאום אתה רואה אותו עם ציצית, ועם כיפה, נתכוון זה, והוא אומר, חשוב מניח תפילין, וברוך השם אומר, אנחנו מצליחים הרבה פעמים, ולאט לאט, ואז אתה אומר לו, תבוא עוד חודש לביקורת, אחרי הזה, אחרי זה תבוא עוד חודשיים, תבוא עוד שלושה, תבוא עוד חצי שנה, אומר, אחרי חצי שנה לא נשאר כלום מכל, אבל אדם שוכח. ככה זה, אדם הרבה פעמים, איך אומר הרבי מקוצק, ראתה שפחה לימה שלא רואה יחזקאל בן בוזי, אז מה נשארה? שפחה, לא שום דבר. אני זוכר, הייתי הייתי נער, מלחמת ששת הימים. אני רק, אני לא רוצה להאריך, אבל מלחמת ששת הימים, היה הרמטכ"ל, אתם יודעים מי היה הרמטכ"ל בששת הימים? יצחק רבין, שהזכרנו, הוא היה הרמטכ"ל. הוא היה אז עטור תהילה. זה היה באמת ניצחון מזהיר. אני זוכר, אמא שלי שתחיה לאורך ימים, הסבתא שלי הייתה גרה לידינו שם בתל אביב, זה היה ממש ספר תל אביב, אז מה, נפלו בפגזים בתל אביב. אמרה, תשמע, זה מלחמה, אז תעבור לגור ליד סבתא וזה, מה זאת אומרת, תבוא אותה, לקחתי את השמיכה, הלכתי לישון שם, ומה, לא היה, זה אז היה מקלטי רדיו, כאלה גדולים, אז אני לא מההיסטוריה, אבל זה, הכל השתנה. ואתה יודע, לכל מקלט רדיו היה כזה, צריך חצי שולחן כזה, ועד אם אתה רוצה לפתוח את החדשות של שבע, היית צריך ברבע לשבע, עד שכל הנורות מתחממות, וזה, וזה, קיצור. ואני זוכר, סבתא עליה שלום, הייתה כל הזמן צמודה לרדיו, באמת, זה היה מחלק, דרך אגב, עוד לא הייתה טלוויזיה ישראלית, ובששת הימים עוד לא עבדה. חבל שהיא לא המשיכה לא לעבוד, אבל לא משנה. אבל את הדבר, היא עוד לא עבדה, היה רק מקלט רדיו. והייתה צמודה. אז בקיצור, אני אומר לכם, שאלו אז את רבין, מה אתה אומר? אני צור, באמת. הכל, גם המדע. ואני אומר לכם, לא כהי לשנה, בהי לשנה. הוא אמר, אתם יכולים לשמוע את זה פה בארכיון, יש בלני המלכה, הארכיון של כל ישראל. הוא אמר, אצבע אלוקים. אצבע אלוקים, אני שמעתי. אחרי 3-4 שבועות, היה מצד הצדעה לצהל. כי באותה שנה, המצד לא צעד. אז היה מצד הצדעה לצהל. וכמובן, נועם הכבוד, היה יצחק רבין, הוא היה באמת נסופ, אני זה. ואז הוא אומר כך, אני זוכר את זה, ואני אומר לכם את זה מילה במילה. הוא היה לו קול בריטוני כזה, ובין מילה למילה, יכלת להכניס טנק עד שהוא היה מדבר וזה. אז הוא היה אומר, אז הוא אומר ככה. 3 גורמים, ככה, בדיוק בקצב הזה, היו לניצחון. הראשון, צה"ל. השני, צהל, והשלישי הבנתם. ואני שואל את עצמי, איפה? אבל אתה אמרת, אני שמעתי באוזניים שלך, אצבע אלוקים. אומר, דרך אגב, יש מזמור בתהילים, הודו לה' כי טוב. אתם אומרים את זה בליל יום עצמאות, חסידים אומרים את זה כל מנחה, בערב שבת, מזמור קוף זין, יורדי הים באוניות, עושה מלאך, מה כתוב שם? כל חוכמתם תתבלה, ויצעקו אל השם בצר להם, הבטיחו לקדוש, מגיעים לחוף, שכחו, הכל מה שהבטיחו. מה אומר דוד המלך, איך הוא מסיים? ככה רב צבי יהודה כל פעם בליל יום עצמאות היה פה את הפסוק הזה עוד פעם ועוד פעם. מי חכם וישמור אלה, צריך לשמר. אומר דוד, אומר הגאון מבילנה, דוד הבין שזה נס. לא יכול להיות כזה דבר. גם אריה וגם דוב הבין שזה נס. אבל הוא רצה לזכור את הנס. מה הוא עשה? לקח את השה, הפשיט לו את האור, ועשה מזה חגורה. כדי שתמיד יהיה צמוד לו הנס. ואז הוא אומר, ונשא את זה מהעדר. מה זה את זה? הנה, זה האור. זה עשה. למה? כדי שהוא הבין שזה נס. ואת זה הוא רוצה להחדיר, לצרוב לתודעה של שאול. תבין איזה נס היה פה. אז תבין, צריך להילחם אחרת. אבל שאול, כמו שאול, מנסה להלביש לו את כל הבגדים, את הכל. גם שאול, דוד חושב שצריך להלביש את הכל כמה שאפשר, אבל רואה זה לא יושב עליו, אני לא נכנס עכשיו לכל הדבר הזה, הוריד. ואז דוד מגיע אל גוליאת. ותראו, אתם יודעים כמה נמצאים שם באצטדיון, כמה אמרת נמצאים שם, היו שם, כמה? 250,000, 300,000, לא יודע, כולם באו לראות את הדבר הזה. ואז דוד שואל אותו, סליחה, גוליאת, ויאמר אל הפלישתי אל דוד, הכלב אנוכי, כי אתה בא אליי במקלות, מה, תגיד לי זה? ויקלל דוד את הפלישתי. ויאמר דוד, עכשיו תבינו,
הוא נותן נאום לא בשביל גוליית. מה זה גוליית? מי זה מעניין אותו? אבל יש פה 200 אלף. תבינו איזה קידוש עכשיו השם הוא עושה. תראו איזה, קוראים לזה היום קבלת מלכות שמיים. אז הוא אומר כך, וידעו כל הארץ, כי יש אלוקים לישראל, וידעו כל הקהל הזה. יש פה המונים, המונים הלכו, זה היה ההצגה הכי טובה בעיר, מלחמת דוד גוליית. כי לא בחרב ובחנית יושיע השם, כי להשם המלחמה ונתן אתכם בידינו. וכולם התחזקו, השם המלחמה. מה קורה אז? דרך אגב, לפני שאני בא לנקודה העיקרית, הוא זורק את האבן, ומה קורה לגוליית? איך הוא נופל? היפול על פניו, על הפנים. באמת על הפנים הוא נפל. דרך אגב, היה פעם מאמר, אפרה לפומי. באמת, היה פעם שר ביטחון פה. אחרי זה היה שר החוץ, בששת ימים הוא היה שר ביטחון. הוא כתב מאמר, קראו לו משה דיין, אפרה לפומי. כתב מאמר איום ונורא, הוא לא רצה להראות שזה נס, אז הוא כתב שדוד ידע, סליחה, ידע בדיוק לגלות את הזווית, והוא כותב על הזווית, שזה הכל בשביל להתחמק מהנס. זה מאמר של משה דיין, אתם יכולים לקרוא את זה, אפרה לפומי. בקיצור, מה, דרך אגב, לפני שאני נכנס לנקודה העיקרית, החזל שואלים, הרי מבחינה פיזיקלית, אחד נופל אבן, חוטף אבן ומתמוטט, הוא חייב ליפול אחורה, חייב ליפול. ודוד, גוליית איך נפל? קדימה. אז חזל אומרים, למה הוא נפל קדימה? אומרים חזל, בשביל לחסוך לדוד כמה? 12 עמות ושני זרת. למה 12 עמות? כי הגובה שלו היה 6 עמות וזרת, אבל עכשיו הוא הלך לחתוך לו את הראש. אז במקום 6 עמות וזרת ועוד 6 עמות, כי הוא נפל קדימה, חסך לו 12 עמות. אני הרבה פעמים שואל את עצמי, תגיד לו, בשביל זה הקדוש ברוך הוא עושה נס? מה, דוד הוא לא זקן, מה זה 12 עמות? 12 עמות זה 6 מטר. לפי חזוניש, עוד קצת, עוד מטר. אז זה כמו מהקיר עד לפה. מה זה? ודוד הוא בן עכשיו הוא בן 29 וחצי, 30, זה הכל. זה לא, אפילו לא, זה לא, זה כלום, מה הבעיה? ללכת מפה עד לפה, בשביל זה הקדוש ברוך הוא עושה נס. אז פעם ראיתי, אני אומר את זה בסוגריים, אבל זה סוגריים, זה. פעם ראיתי, רב חיים שמואלביץ אומר, עבר רעיון יפה, הוא אומר, הרבה פעמים הקדוש ברוך הוא עושה נס, לא בשביל הנס. אתה לא צריך את זה. הוא קורא לזה, הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לך את החיוך שלו. ככה זה הלשון שלו, החיוך של ההשגחה. הדוגמה שהוא מביא, ואני זורק את זה, הוא אומר, למשל, אתם זוכרים שהאחים מוכרים את יוסף, אז התורה מספרת שהישמעאלים סחבו צרי ולוד ונחרות, ואומר רש"י, בשביל מה התורה מספרת את זה? מה, אני לא אמרתי עכשיו שאני לוקח פה איזה טרמפיסט שביקש לנסוע איתי, ובבגז יש לי שישייה של מי עדן. היי, נפקא מינה, מה אני שורף בבגז? מה זה רלוונטי? אומר רש"י, לא, התורה מספרת למה כדי להראות את הנס. למה הנס? בעצם מה היה צריך להיות? מה היה צריך להיות? ישמעאלים בדרך כלל מים סוחבים, מטרן ונפט וזפת ודיזל, אבל שלא יריח אותו הצדיק, אז שואל רב חיים שמואלביץ, הוא שואל כל כך יפה, תגידו, מה, אתם חושבים באמת שיוסף הריח משהו? אני אומר לכם, האף שלו היה סתום מבכי וזה. וטרמיסט, מה זה משנה מה הוא מריח עכשיו? אומר, לא, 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 לא. זה לא הדבר, זה רק להראות לו? רק להראות? אתה רואה יוסף? אתה רואה שהיית צריך להריח זפת, נפט? אתה מריח? אני איתך. אתה לא הולך לבד לשם, למצרים. אני איתך. זה החיוך של ההשגחה. ולעניות דעתי, הקדוש ברוך הוא מראה לו, דוד, ראית שגוליית היה צריך ליפול אחורה, הוא נפל קדימה, אני איתך. ראיתי איך שקידשת שם שמיים, תדע לך, אני איתך. אבל אני בא עכשיו לנקודה העיקרית. הוא חתך לו את הראש, דוד ושאול יוצאים יחד שלובי ידיים. ואז אנשים, תמיד הם עושות את הבעיות, ותצאנה אנשים מכל הרי ישראל לשיר, והמחולות, לקראת שאול. ואתם הם שרים שיר, ואתם מכירים את המילה, ואתם מכירים את המנגינה, והשיר הזה, תסלחו לי, בסלנג משחרר לשאול את הפיוז לגמרי, ופשוט השתגע. מה הם שרו? עיקה שאול באלפיו ודוד ברבבותיו. ואיחר לשאול מאוד, ואירה בעיניו. ואומר, נתנו לדוד רבבות, ולי נתנו אלפים, ועוד לא אח המלוכה? ואי שאול עוין את דוד מהיום ההוא והלאה, ואנחנו יודעים כמה הוא היה עוין. רצה להרוג אותו פיזית כל רגע. ואני רוצה לשאול אתכם, מה שאול התרגז? מה אנשים אמרו?
היכה שאול באלפיו, ודוד ברבבותיו, בפשטות, שדוד יש לו יותר כוח. אז מה יש? אני לא מבין, מי הציע את זה שמישהו יקה אותו? אתה הצעת את זה, שאול. למה אתה לא הלכת היקטה? אתה הבנת שיש מישהו אחר צריך לה... אז מה קרה? מה אתה רוגז? מה הם שרו, האנשים? תראה, השיר הזה באמת, והאיש שאול אוהן. יתרה מכך, ועוד לא אח המלוכה? למה אתה חושב שבגלל שהוא עיקר הוא צריך לקבל מלוכה? למה? מלכות זה מי שיש לו יותר שרירים, מי שיש לו גוף משולש, מי שעשה מכון כושר? מה זה קשור בכלל? למה אתה חושב עוד, ועוד לא אח המלוכה? מה, בגלל זה מגיע לו את המלוכה? ותראו איך שהוא אומר, ואיש שאול עוין את דוד מהיום ההוא והלאה, ואנחנו יודעים כמה הוא היה עוין את דוד מהיום ההוא והלאה. מה קרה? מוריי ורבותיי, יש פירוש במילים, המילה הרי אלפים ורבבות מופיע הרבה פעמים בתנך. אחותינו עתאי לאלפי רבבה, והם רבבות אפרים, והם אלפי מנשה, איפול מצידך אלף ורבבה ממיניך. יערות דבש, רבי יונתן אייבשיץ, בספר יערות דבש, כותב פירוש, מה זה אלפים ורבבות, והמשך חוכמה אומר בפרשת זאת הברכה, שזה הפירוש האמיתי. אני אגיד לכם. הוא אומר שאיפול מצידך אלף, ורבבה ממיניך. צידך צד שמאל. מה פירוש? הוא אומר תמיד, אלפים זה צורה טבעית. רבבות זה תמיד בצורה ניסית. המשך חוכמה, למשל, מאמץ את זה על הפירוש, הם רבבות אפרים והם אלפי מנשה. למה אצל אפרים זה רבבות ואצל מנשה? זה אותם מספרים, דרך אגב. בכל הפקודים הם היו אותו דבר. הבדלים של לא משמעותיים. אז למה אפרים רבבות? אומר המשך חוכמה, תראו בפרשת וזאת הברכה, הם רבבות אפרים, כי אפרים עבד תמיד בצורה ניסית. שמש בגבעון דום, ירח בעמק איילון, מנשה תמיד בצורה טבעית, תסתכלו גם בנציב, בהקדמה במדבר, בהקדמת הנציב, איך הוא מדבר גם על ההבדלים הללו, של בן מנשה תמיד בצורה טבעית, לא רוצה עכשיו להרחיב. אומר המשך חוכמה, אנשים היו חכמות. והן אומרות לשאול, כמובן בשפה יפה ועדינה, הוא למלך. אתה יודע למה דוד הצליח ואתה לא? כי דוד עיקה שאול באלפה, ואתה תמיד עבדת בצורה טבעית, ואת הפלישתים אי אפשר כך לנצח. ודוד ברבבותיו, ראית איזה קבלת מלכות שמיים היית פה? ראית איך הוא עובד? ראית איך הוא מקדש שם שמיים? ולכן הוא מצליח? ואיחר לשאול מאוד. לי נתנו אלפים ולא נתנו רבבות? ועוד לא, אח המלוכה, איך אמרנו? רק מי שיודע לנצח את הפלישתים הוא המלך. מי שיודע לנצח את הפלישתים, אתם רוצים להגיד שהוא? חלילה, אני המלך. מה פירוש? נכון שהוא עיקה אותו. זה היה בשליחותי. אל תדברו פה על שיטות שונות, על קונספציות שונות, על דרכים שונות, זה אני. והמלחמה על גוליית, והיא מאוד חשובה, כי מי שיודע לנצח את הפלישתים, רק הוא יודע למלוך. אמרנו, הוא המבחן של מלוכה. והדבר הראשון שהוא עושה, הוא מבקש מדוד, אתה רוצה את האישה, תן לי 100 עורלות פלישתים. ואנחנו שאלנו, תגיד, הוא השתגע? 100 עורלות פלישתים, כזה מה שאתה מלך רוצה? שהוא יוציא לו סקית ניילון עם 100 עורלות, ככה יקדש את אשתו? אומר רבינו יוסף חי מבגדד, הבן יהוידע, הבן איש חי. אומר 100 עורלות, וזה פשט דרך אגב. 100 עורלות שווה גוליית. פירוש, אני אסביר. 100 עורלות, הניצחון של גוליית שייך לי. למה 100 עורלות שווה גוליית? והוא רוצה להגיד לו, יש פה אמירה, אל תיקח את הניצחון. למה 100 עורלות שווה גוליית? זה פשוט, דרך אגב, רש"י חוזר על זה כמה פעמים. אתם זוכרים, מגילת רות, נעמי, רות ועורפה הולכות, נעמי אומרת להם, שוב נמנותיי. רות דווקא בניתה עם השם מלכות. מה קרה עם עורפה? מה קרה עם עורפה? אשי חוזר את זה כמה פעמים. מה קרה עם עורפה? הפנתה עורף. ומה? באותו יום באו עליה 100 פלישתים, ויצאו ממנה יצא מה? גוליית. רש"י מסביר, למה גוליית נקרא איש הביניים? בדרך כלל איש הביניים זה בינוני, הוא בכלל הוא לא בינוני, הוא 600. אומר רש"י, הוא בן של המאה. לא יודעים מי אבא שלו. הוא בן אחד מתוך המאה. לכן גוליית נקרא איש הביניים, הוא הבן של המאה. רש"י חוזר על זה עוד פעם, ויצא ממהרות פלישתים על גוליית, אז הכתיבו ויצא
הכתיב, שמה באמת הכתיב ככה, ויצא ממערבות פלישתים, מערבות. אז רש"י שוב חוזר על הדבר. אומר רבינו יוסף חי מבגדד, מה ששאול רוצה את המאה האורלות, הכוונה שזה הרמז של... את גוליית שייך לי. הניצחון. וזה מאוד חשוב, כי מי שיודע לנצח את הפלישתים, הוא יודע, זה המלכות. המבחן של מלכות זה איך שמנצחים את הפלישתים. דוד לעולם לא יסכים. אתה רוצה אורלות, אני אתן לך. כמה רצית? 100 לא תקבל. כמה? 200. 100 אתה לא תקבל. אני לא מסכים. והמבחן הגדול ביותר, הוויכוח, דוד מול מיכל. תראו איך התנך מדייק בלשונו. מיכל בת שאול, מיכל בת שאול, ואת אומר לו, מיכל בת שאול, אתה המשך של אבא, אבא מעולם לא עשו. מה נכבד היום מלך ישראל, אשר נגלה היום כאחד הריקים? ויומר דוד פעם אחת בפרק ובתנך, אל מיכל, לא מיכל בת שאול. אשר בחר בי מהביך ומכל ביתו. זה שאני נבחרתי להיות המלך, זה לא בגלל שאני חתן של המלך. כמו שאת אומרת. אני נבחרתי בגלל שאני מייצג דבר אחר. אני מייצג את רבבותיו. אבא שלך ייצג את אלפיו ואני את רבבותיו. היא אומרת לו, מה נכבד היום מלך ישראל? אתה הרי חתן של אבא. אתה צריך להמשיך את אבא. ודוד אומר לה, אני לא ממשיך את אבא. אשר בחר בי מאביך ומכל ביתו לצוות אותי. אני נבחרתי כי אני לא המשכתי את הדרך של אבא. ולמרות שאני חתן של אבא, אני נבחרתי. ולמיכל בת שאול לא היה לה ילד עד יום אותה. אומר הבן יהוידע, למה? איזה עונש. אומר הבן יהוידע, אם היה לה ילד, אז הוא צאצא של שאול, והוא צאצא של דוד. אז הוא צריך להיות המלך, צאצא של שני המלכים. ורצונו של אדוננו, אדון העולם, שלשיטה שאולית לא יהיה המשך. כי כך אי אפשר לנצח את הפלישתים. אי אפשר לנצח אותם באלפיו. אי אפשר בצורה, רק בצורה הטבעית. אי אפשר אם לא קודם כל מנצחים אותם בצורה רבבותיו. אי אפשר לעשות אם לא כאן בבית המדרש, זה הכוח. להעצים את העם, להעצים את האמונה, מה שאתם עושים, להגדיל אמונה, להגדיל את... רק כך מנצחים אותו. תראו, קצת אני טיפה יותר מבוגר מכם. אז אורן, אני זוכר, היה לנו תלמידים בהסדר. סליחה שאני אומר לכם, אנחנו היינו נוסעים לשכם, ככה הייתי נוסע, לא ככה, עם הפרק, בלי, לא היה לי אז כזה דבר, עם חולצה, בלי שום נשק, בלי כלום. היינו מבקרים בקסבה, בעזה, בכל מקום ככה. היום עם כל הליוויים, מה קרה? אנחנו לא רק שלא הולכים קדימה, הולכים אחורה. ואני חושב לעצמי הרבה פעמים, מה הקדוש ברוך הוא הביא את זה אצלנו היום, ממש בתוך כבר השלבים האחרונים של הגאולה? זה שנבחר בין אלפיו ורבבותיו. זה הבירור שלנו. ומי שיודע לנצח את הפלישתים הוא המלך. ולנצח את הפלישתים זה רק בדרך אחת, ברבבותיו. אי אפשר אחרת. ובשביל זה הקדוש ברוך הוא עשה לנו את הבירור האחרון הזה. לא יעזור שום דבר. ואנחנו, אנשי בית מדרש, צריכים לדעת, לא להיות נזונים מהטקטיקות העיתונאיות או הדברים הללו, לא משם תבוא. תצמח, הישוע הזה ברור. הישוע תצמח והיא תצמח, ובקרוב, רק בצורה של ברבבותיו. רק בצורה הזאת, שידעו כל הקהל כי יש אלוקים בישראל. זו המלחמה בין המולים לערילים. זו המלחמה בין הטבע למי שמייצג את קודש הבריחו. והמלחמה צריך קודם כל לנצח אותה אלה ברכב ואלה בסוסים. רב ציודה תמיד היה אומר, גם אנחנו ברכב בסוסים, אבל מתוך הרכב, מתוך הסוסים, אנחנו בשם השם נזכיר. וכשאנחנו נזכיר את שם השם, ואנחנו נדע שעל זה המלחמה, אז הרכב והסוסים ינצחו. אנחנו מתעדדים לשאול, למיכל בת שאול לא היה לה ילד. כי כך ריבונו של עולם, זה לא אני אומר, כך אומר רבינו יוסף חי מבגדד, לא רוצה את ההמשכיות של שאול, כך אי אפשר. ונדמה לי שזה מה שהגמרא אומרת, דוד מלך ישראל חי וקיים. מה פירוש דוד מלך ישראל? שלח לי, זה לא שיר, זה הגמרא. שלח לי, הגמרא בתנית, שלח לי דוד מלך, מה פירוש דוד? דוד מת. אז על הגמרא על יעקב, שהגמרא אומרת, יעקב לא מת, אומר,
מקיש אב, אבל מה זה דוד מלך ישראל חבק היום שלח להגמרה, שהגמרה אומרת, השיטה, הקדוש ברוך הוא רוצה שהשיטה הדוד היא, זאת השיטה שאנחנו נזכה, נוחז בה, נמשיך איתה, ובעזרת השם, כשנוחז בה, נזכה לראות את משיח בן דוד במהרה, אמן ואמן, שבת, שלום ומבורך.